אני לא, אני חושב אני כאילו, כמו עידן. מה אכפת לי? יו, אני מזרק שבור, בואי. בואי נפוש מהמשחק הזה לי. מי זה? מי זה הנגרים האלה? אוי, זה גוגל. מה זה נגע? וואי, תרים אותי! שתוק, שתוק. בואי איתך בראש. שתוק, שתוק. טוב, נתנאל נראה לי ימות. לא, למה אתה מכיל? אתה לא בצום, אחי? מה אתה כל נפש הזה? מי? לא מדבר על אנזנן. לא, אבל מה איתי? חכה! יום מוקעה. אז עד שזה יתאם. לא, שכחתי, שכחתי מהכרטיס שלך, שתוק כבר. יש, מה לי קום? אתה יודע מה הוא עשה לי? אחר הזה? אתה יודע מה הוא עשה לי? חיכה עד שלכרטיס לי יש שנייה אחת והרים אותי. כי הוא חרה, למרות שאני לא מצליח. לא, עוד שנייה, חשבתי שאני מת, לא הבנתי. דבר על מסקסון מילה אחת, אני חותך את הזין. אה, בוא. לא דיברתי לך, ליאל. אם אתה רוצה, אני גם לך יכול. למרות שעשו לך את זה כבר. לכולם עשו. מה? קטרו את הזין. עידן, אני יכול לזה? רובה? יש שם מקום. יש לך פה לוט בשפע, אני רוצה כאילו כדורים, כאילו. אני אחד לשוטגן. רגע, רמתם את הדרגה? לא, אתה מת. אני אלף כדורים לשוטגן. אני אלף כדורים לשוטגן. אני אלף כדורים לשוטגן. אני אלף כדורים לשוטגן. אחד לשוטגן ואחד לאייר. אני אלף לשוטגן ואחד לאייר. ליאל. ליאל, הוא מדבר? אדר מדבר? כן, נראה לי. לא, נתנאל, לא, למה אתה חרב? למה? פלאשים. לא, בא לי, שם לבד. לא, בא לי, הנה, זה, תביא לי. הוא בכוונה שם לבד. מה? שאלה בה הרגע אותי. שאלה בה עוד שנייה הרגע אותי, שום את הפה. כן, ממש, רואים שאלה בה עוד שנייה הרגע אותך, רואים, אחי. שתה אית שעוד עליך לקורקט אותך, אתה היית 100, אני 28 HP. עכשיו מה אני עושה? תראה את ה-HP שלי. מה אתה עושה? איפה נמצא? איפה אתה עוד נמצא? לך תביא לי כדורים לשוטגן, יש לי אפס. אני יודע איפה יש, לכו לוויקינגים, איפה הארגש? יש שם המדורה. איפה אנחנו עושה? בוא לכאן. כאן יש שם מדורה, עידן. נכון. אז צריך להיות לשוטגן. גם אני, אני אלף גם. אבל אני אלף, אתה על אחד. וואי, כואב לי הראש באמת אחי, לא מספיק כאן, לא אכלתי, לא שתיתי, כואב לי הראש, בבקשה. אוו אחי, זה פשוט כאילו, האוזניות שלך שאתה. ליאל, מטומטם, מה אתה אומר שאתה גבר, עליך איזה גבר, אני אמרתי לך ללכת לשם. יש לי שתי לאנצ'פדים, כן? נו, זוז! נו, בוא כבר למדורה. אני לא צריך מדורה, שימו אותה לבד, אני לא צריך. אני צריך. אתה יכול לרצות. בדיוק. בוא לפה אם אתה רוצה צריך, יא עמוקה. למה מתבזבזו אותה, אני אין. אין, משחק. יש בנדג'. ראיתי בנדג' כאילו ראיתי עולם. אונלוק. או למה? נו, למה אני רק מדבר? לך באמת אין למה, מה אתה אחת את זה? או, זה באסה. רציתי לקחת לך את הלוט. שאם כאילו יהרגו אותך, אז ככה שיהיה לי לא טוב. סתם, אחלה ליל. אבל אין לי בניות. יכולים להביא לי כדורים לשולדן ברצינות עכשיו. מה יש לך לאנשפד? מה נראה לך שאני עושה? אדר, למה אתה לא צופה בי? כי אתה נגר. כי אתה פרו.
בדיוק, אוהבים אותו דפרויים. איך שהם בונים. אני תמיד נותן לאיתן להרוג אותי. אני תמיד נותן לאיתן להרוג אותי. אני לא, זה לא באמת שהוא רג אותי, אני נותן לו. כן, מה ברור. מה, לא רואים שאני נותן לך? לא, רואים, רואים. לא, רואים שהוא קורע אותך. אה, יש לי 7 כדורים ליער? או, פעם, פעם, מה לקחת? לשוטגון? וזהו. ו-52 לרססן. SMG. SMG. או, מישהו פה רק מישהו עם פיקקס. מישהו רק מישהו עם פיקקס. אני יודע, עשו לו פיקקס. פעם היו... בוא להעדיר, רק מי תעזרו. פעם היו קוראים לזה P90 בקום SMG. P90? הייתי חושב מה זה פעם, לפני שאתה שחקת, אז מה אתה... תביאו לי רק בניות, למה אני בלי בניות? בוא, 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 מה אתה רוצה? הנה, בוא, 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 וואי אז זהו עלי, בואו אה! רגע, אם זה עושה את זה למישהו פעם! אם אני, שני אנשים! הוא ימות מזה? מישהו עושה מזה? או, שתיים עליי, שתיים עליי, איתן, איתן! אני לא בלקח את הלוטחים, זה שרקת את כולם, איתן! אני לא בלקח את כולם! פוק! מה אתה? שמו את זה! שמו, שמו! אבל יש לי עד 30 שניות! סתום, תפה, מה אכפת לו? למה עכשיו אתה תעזור לי מהקושים היית משכה? שקט שנייה. אחי, בדיוק מישהו אמר מה? מרימים אותו, מרימים את חבר. אני יודע. כולם שם בנוק. אני סיימתי אחד, אם לא הבנת. אה, שתיים. טוב. לזה אני הורדתי את כל ה-H, הגעתי בו 88, טוב. או, וופס פי. נראה לי שפקעת בנו. טוב, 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 טוב. לא, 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 זה לא צריך. תחטוף אותו, איתן. איתן, תחטוף אותו, איתן, תחטוף אותו. איתן, תחטוף אותו. לא, מה אני אעשה? זה מסוכן. רגע, מה? אני לא רואה אותו. אם הייתם מפסיד את זה, וואי, אם הייתם מפסיד את זה. יש מטקיט, יש. תתפלא שם בצ'סט הזאת, תצא צ'ק צ'ג. אין פה צ'סט, אבל תנו להתחבות פה. כמה קילים אני? לא יכול לראות. 9. 9. סבבה. מה עשה קילים שלך? 24. שברת את שלי רק אומר לך ששברת את שלי. עשה שלי זה 8 ושברת אותו. אה,
השיא שלי זה 7 נראה לי. נגר, סתם סתם סתם. מה נגר? אתה מוביל עליי בקיל אחד. מה זה, מי רואה? שלי זה גם 8. פרי אלק בחיי בזרד, השיא שלך זה לא 8 קילים. אין בעיה, אתה לא רוצה להאמין לי, אל תאמין לי. אני הרג את כולם. לא, לא, לא. את כולם עם רובוט, עם רובוט, עם רובוט הורג את כולם. מן הסתם שיהיה לך 8 קילים, אתה הרגת את כולם עם רובוט. בשוטגן. בסדר, אבל בשוט, ברובוט זה קליל. רובוט זה רובוט מסוגר. לא, זה לא, אני רואה אותך עושה 8 קילים ברובוט. האמת, עשיתי 9, אבל בסדר. עשיתי 9 עם רובוט, אבל בסדר. אבל זה לא נחשב, אני לא מחשיב, אני לא מחשיב את הרובוט. לא, זה לא נחשב כי זה רובוט, אז זה לא נחשב. מה זה קשור? זה לא נחשב כי זה רובוט. רובוט קליל, רובוט זה קל להרוג איתו. אתה רק דורך על הבן אדם, הוא מת, נמחץ. מה, הופך לפיתה? כן, הופך לפיתה, מה שיש לך? פיתה על הטבון. מה זה אוכל כל יום? לא, אני אוכל פיתה, אני אוכל פיתה עם צ'קולד! מרים אותו! איזה אצ'וט! זה אצ'וט. שירת את כולם. הם היו נובים. וגם הם היו לואים. וואו, תראה כמה מטיבלס יש לו, יש לו כמעט 1,000 מגויים. ויש לו גם, תראה כמה כדורים יש לו. 11 קילים, נשארו עוד 5 אנשים. וואי, מה אנחנו מביאים את זה? הוא מביא את זה? סתום את הפה! דבר ראשון, אני לא רוצה להגיד משהו, כן? לא אומרים מביאים, אומרים מביא. אבל נזרום. התבלבלתי, התבלבלתי. גם אתה מצאת את השאלה. כשאומרים, אם אתה חי, היית אומר מביאים, אבל אף אחד פה לא חי, רק אני. אני עזרתי לך, אני עזרתי לך, סתום את הפה. אני לא יכול, אני עזרתי לך. אני שקט. מי עזר לי? מי פה קיל אחד? אף אחד פה לא קילים. אני שלא, אני קיל, אני שתי קילים. אני לא יכול כשבטח אני אשאר את אחד מוכר כזה בחמש. לא, ליאל, לא עושה אינטרנט מפחידה, סתכל, ליאל. בסדר. ליאל, ליאל, סתכל. אני אכתוב לך בוואטסאפ. ליאל, אני אומר לך, אני מפרק פה סקואדים, ליאל. מפרק פה סקואדים. אתה וכן, כן, וכן. אמא, אתה אין איתה? כן, עם אותם. בואי, אני רוצה לקדם את האינטרנט, וואו. לא בא לי להיות ליד הילד הזה, עזבי אותי ילד מעצבן. כי הוא לא רוצה להעליב אק. שר, אני יכול לבוא. אתה יכול לבוא? אני אבוא כזה 5-5.5. אני אבוא כזה 5-5.5. שואו, נו ליאל, אתה עלי עוד שני דפקו לשנם בגללך. יואו! אימאלה! לא, הייתי אמור לתת לו סנאפ. לך איפה נידן, נידן, עזון. לשלוש אנשים שזה סקואד. וואי, מה זה חושבים? מה זה חושבים ש... זה לא סקואד ליאל, זה טריו. הנה זהו, אוקיי, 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 נגד מה? נגד דו, נגד דו, זה נגד דו. טוב, שקט ליאל. זה נגד טריו. דו, אחד בנו, כמטומטם. סתום את הפה. איזה פיקס? מוטי אפסקס, לא פיקס. שמעתי פיק. לא, לא, אחד יפיל אותך, אל תבנה יותר מדי למעלה, הם יפילו אותך ואז הם ינצחו. מה, יש עוד מישהו אחרון? אורון בורון! חבר'ה, קחו. פיקק, פיקק! לא, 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 אתה... פיקק, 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 פיקק. דנילה... חיים מתרגש! אדווין! אווינה שלי, שלי! אווינה 201, סתם, סתם, אווינה זה חמישי או שישי שלי. בעונה הזאתי? לא. בעונה הזאתי, הנה ג'י. ג'י! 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 ג'י